והדבר הראשון זה שוקולד ממוזיאון. שוקולד ממוזיאון חלל שהיינו בו. בוא נפתח. בוטי. יואו, זה נראה טוב. רגע. תסתכלו, נראה טוב. ואנחנו גם מדרגים אותו באחד עשר. אחרי שאנחנו קובייה. אוי, זה גדול. רגע, בוא נראה. 3. דבר ראשון אחד לי. לא. כן, יש... אתה לא רוצה עוד אחד? טוב. אז אתה רוצה עוד אחד? אוקיי. בוא נדע. מריר, אני רגע פה. אני חושב שזה 5 מתוך 10. לדעתי 3.5 מ-10. זה כל כך מגעיל, ומר 2 מתוך 10. 4 מתוך 10. אז בקיצור אתם ממליצים? לא. למישהו היה מריר וזה. כאילו כן. זה מרגיש כמו סוגת רגיל ופשוט קצת יותר מאוד. אבל כאילו בואו נודה, אנחנו מדרגים את זה קצת יותר, כי כאילו גם אנחנו בלייב וגם זה מחו"ל. טוב, שתינו קצת מים, זה הולך לתת לנו את הקבלה. זה גומי אמריקאי בקוביות כאלה עם מיץ בתוכו. נשמע טוב ונראה טוב. בוא ניתן. בוא נפריח. אוקיי, ככה נראה. יש כאן הרבה צבעים גם. היי, לך תום לתור, להעביר צבעים. תריחו את זה. יש כאן הכל ירוק. תריחו את זה, עשו לכם קצת דבר. אוקיי, בוא נראה. אז תסתכלו, אני ראיתי איזה משהו, תאכלו ככה מהצדדים, תתנו ככה עם השיניים, ואז כל המיץ יצא. 3, 4 בפה. עשיתי זה, אתה יודע, הפוך. אני לא ממש. אני אהבתי אבל לא ממש. לא יודע. טעים. וואלה, כן. אוקיי, בסדר. אתה אומר, איך אתה מדרג את זה? 5 מתוך 10. קצת, אני לא אהבתי את הטעם שיש קצת אחרי זה. אני יותר אהבתי את המיץ שיש בתוכו, אבל גם אהבתי את הגומי עצמו, אני נותן לזה 7. צריך לפרגן. אני נותן לזה 6. טעים. אני נותן לזה 5.5. ברור כן, זה אחלה דבר. אבל אתה תמשיך לאכול את זה. אל תאכל כל כך הרבה, אבל מדי פעם אין לי בעיה לאכול. כן. כאילו אחלה נשנוש. אנחנו קנינו בשביל הלייב. טוב, זוהר, לך תביא את הממתק הבא. תביא לי את יש לנו פה סוכריות רגילות. סוכריות, לא, זה סוכריות כאלה. תסתכלו, אתם רואים כאן את החריצים? אז את החריצים אתם שמים על הלשון. תסתכלו, יש כאן חריצים, אותם אתם שמים על הלשון. ראיתי את זה. אוקיי. כל אחד לקחת זוהר. ושמרנו גם אחד לצלמוס. שמעת? כן. קיים. לוקח הרבה זמן לאכול את זה. אל תלסו, זה כמו טיק טק. אהבתי. כאילו כמו טיק טק ישראלי. יש לי דירוג. זה לא ישראלי. אני רואה שזוהר פחות אהב. יש לי. זרוק את זה לפח. ואיך תקיא לנו פה. טוב. אוקיי, פגי? הייתי מדרג איזה 7.5. בעבור? 8. 7. סטייל. בתור מישהו שאוכל את זה הרבה. אז אני חושב שזוהר לא כל כך אוהב ולא ממליץ ממש, ואתם סבבה עם זה כאילו. כן, אחלה. טעים. זה לא שזה עושה ממש טעים. זה לא שעכשיו כל יום אני אלך למגירה, אקח כזה. לא, אני בחיים לא אעשה את זה. אתה תשב בצד, יהיה טוב. אוקיי, זוהר, לך תבטל את הקבלה. קדימה. קרוב, כמה זמן לקח לך? שוקולד. שוקולד אגוזים, פיקנים כאלה, לא יודע מה זה. בוא נראה להם את זה. נראה טוב. אוי, לא. נראה תסתכלו פה. נראה תסתכלו, זה נראה מגעיל, תסתכל, זה בולט, זה. שקדי. מה זה הדבר הזה? תסתכלו כאן זה בולט, כל אלה זה לא נראה כזה טעים ממש שקדים. נראה טוב. אוקיי. אבל התפקיד קולט. כך? וואלה, דווקא אני אישית לא אוהב שוקולד שקדים. שוקולד שקדים?
רואים שאתה לא רואה. כאן. השוקולד טעים. הגדולים. השוקולד טעים, אני לא אוהב את השקדים עצמם, אני פשוט לא אוכל אותם, אבל השוקולד טעים. אז תדרגו. אוי, תקשיב. רגע. בהתחלה זה סביר כזה, ואז זה מרגיש... כלב, להתעלם. טוב, ממשיכים. אני אומר, אחד, זה מגיל של החיים, בהתחלה זה מרגיש סביר, לא צריך בהמשך זה איך. לא צריך לפרט. קדימה. 1.5. אני, גם שזה באמת ממש מגעיל, אני קצת אפרגן ולא כמוהם. 2 אני אעשה. אחד. אני יודעת, זה ממש מגעיל, אבל לא בא לי טוב, אז אני מבין שאתם לא ממליצים לקנות. רק מה עם זוהר? בוא נראה. אז אל תקנו. זוהר נראה לי 0, אבל... אחד. אז הצופים ששם בבית לא לקנות. עכשיו המתקים ממש טעים. זוהר, המתק הבא? בוא נראה מהו המתק הבא. שוקולד. שוקולד. תמיד בסופרים זה הדבר שאני הכי רוצה. אבל שאתה תקבל את זה. רק בוא נפתח. וואי, זה כזה עטיפת ברזל כזאת? בטח. זה עטיפת ברזל. לא, דו. טוב, אז נמשיך את הסרטון מתי שהם יצליחו לפתוח. טוב, אז אחרי שהם איכשהו פתחו את זה, עוד לא פתחנו. בואו נתחיל. אוקיי, הם לא פתחו. עשיתי חלץ קטן. הנה עכשיו הם פתחו. זה נראה טוב. נראה טוב. יש לי ציפיות. נראה טוב. כבר יש לנו ציפיות על יופי. נראה טוב. מי רוצה את הראש? אני. בוא נאכל את הראש. אז אני רוצה את הרגליים. לא תקבל, בוא. וואי, זה קשה. כל אחד ביס. טוב, אז אני אחזור אליכם אחרי שהם יצליחו לחתוך את זה. אוקיי, ברוכה. טוב, אז לא מפריעני. לא היחיד שלא לקח, אז עכשיו הוא לוקח. טעים. יופי. זוהר, תן כבר ביס. תן ביס. אוקיי, אז פלג, תדרג. כל השוקולד הוא מריר. לא יודע. 6. כנראה שאוהבים בארצות הברית מריר. מאוד. 8. זה רק לסיים. 5. אני חשבתי 8, אבל בגלל שזה נדבק לסיים 7.5. אוקיי, אז זה דווקא טעים, אנחנו ממליצים, אבל ציפינו ליותר ציפיות גבוהות, למשל. אבל בכללי, אם אתם רואים את זה בסופר סתם ככה, תקנו. אוקיי? כדאי לקנות. אוקיי, זוהר, ממתק הבא. המתק הבא בבקשה. יש לנו אוקיי. זה מיסטר. עכשיו יש משהו מיוחד שאתם כנראה מכירים. זה השתיים הכי מיוחדים, שכנראה נשבר כבר במטוס. שוקולד של מיסטר ביסט. היה לנו עוד טעם, אבל לא לסרטון הזה. בוא נפתח אותו. הוא כבר שבור ל3 קוביות. אז לא הייתי... מבחינת קושי לא הייתי לוקח, אבל זה מיסטר ביסט. אני לא רוצה את הקו. W מיסטר ביסט. עוד לא להגיד את זה. עוד לא להגיד את זה, רק אחרי שאוכלים. אם זה טעים, W מיסטר ביסט. אוקיי. תביא את הקו. אוקיי. טעים. עדיין מריר, אבל מתוק וטעים. אוקיי. אוקיי. סלמוס. אתה רוצה? דווקא ממליצים גם לך. טוב, תודה, אני אוכל את זה אחר כך, וגם כנראה ידרג. טעים. W מיסטר ביסט. תאכלו. טוב, אז תתחילו בדירוגים, זוהר. בא לי עוד. כמה דרוגים? אין. נתחיל. אני אתחיל. הבא. 9.5 מ10. אתה אומר שזה טוב. 5.5
חד משמעית, 9. זוהר? 8. אוקיי. גם 8.5 כזה, כי זה ממש טעים, אבל מריר ואני לא כזה אוהב מריר. W מיסטר ביסט. אני הצלה עמוס חושב 9. למרות שזה שוקולד, פשוט, יש לזה טעם של שוקולד פשוט. זה שוקולד, כן, זה סופר חלב מריר. זה שוקולד פשוט. חמודי? אז אנחנו נמשיך לשוקולד הבא. טוב, צלמוס, רגע, צלמוס, סרטון הבא חושפים את הפנים שלך. טוב, תראה מה זה. קדימה, זוהר, איך תביא את הסרטון הבא? וואו, תראו את זה. זה הרבה הכי הכרטיס שראיתי פררו רושה, מי שמכיר. ענק. ענק. אבל דבר ראשון, כולם יכול להיות שעבדו עלינו וזה פשוט כמה קטנים עם עטיפה כזאת. מאוד מקווה שלא. אוקיי, זה נראה טעים. יואו. מאוד מקווה שזה ענק. אוי, זה מחול הזה. אם זה ענק, איך תחצו את זה? איך... ניתן ביס מכל צד וכל אחד. וואי, זה נראה טעים. גם שעוד לא ראיתי את זה. טעים פעם, אל תנגידו. טוב, נחזור לסרטון. אוקיי, לא משנה. חבר'ה, כדור שוקולד של פררו רושה. ענקי. זה מטורף. אנחנו אבל נגיע לאגוז, כי כל הקטע באגוז. טוב, בוא נביא צלחות. נחזור שהם יביאו צלחות. אוקיי, רגע. כולם. חתכנו את זה כבר לחתיכות. הבאנו צלחת. טוב, חתכתי את זה להרבה חתיכות כי... צלמוס. תסתכלו. תודה, אין פה תודה. כלום פשוט. כלום אין פה. אני אומר לך, תפתח לי האגוז. קצת התאכזבנו כי בתוכו זה החלול, אבל טעים מאוד. אסור לזה לאכזב אותנו, זה האחרון. אבל עדיין נורא טעים, אני אומר לכם. מה? עדיין נורא טעים. אז תתחילו לדרג, תתחילו. זוהר, 9. אוקיי, 9.5. הכי טוב עד עכשיו, 9.5. 9.9. או... זה ממש 9.5, דאבל. דאבל פרר עושה, מזל שעשיתם. דאבל. אז אם נהניתם, תשאירו בלייק ובסאב, ונשמח מאוד אם תגידו אם קניתם משהו בתגובות. וגם, אני כבר אומר לכם, אם תראו את כל השוקולדים שראינו, מה שאמרנו להמליץ, תקנו מה שאמרנו לא להמליץ, וגם, אז נתראה בסרטון הבא, ובהצלחה לצלמוס שנחשוף את הפנים שלו בלי להיות בכיין וביישן. אז יאללה ביי.